שלום. שלום. רגע, זה בדיוק באותה קערה? מה ההבדל בין זה לזה? מה? זה כדורי עוף, חתיכה קטנה של עוף ובעיקר בצק, וזה עוף בדבש ולימון. אוקיי, אז אני אקח את העסקית של השתי מנות בשריות. שתי מנות? על של ה-59. יכול פה לקחת. ויכול פה. עוף בלימון, בתוספות, רגע. איזה טעמים יש להם נודלס? רגיל, חריף, מוצמתו. איפה החריף? אז חריף. נגיד זה, מה זה אומר? אורז מטוגן. מה זה? אורז המטוגן. אז יאללה, בואי נעשה את זה, סבבה. אתה לופה, כל הכבוד. שני מודלסים אוף בלימון. בבקר איזה סוגים יש? בקר ברוטב שום, בקר חריף ובקר בטרפים. אפשר עוד אוף? איזה רוטב יש לבקר? רוטב שום, חריף וחמוץ מתוק בטמפורה. חמוץ מתוק בטמפורה? בסדר, שיהיה חמוץ מתוק בטמפורה. אפשר עוד בשר? אין שום בעיה, אפשר באשראי? אשראי? כן.
אפשר בבקשה לתווים? חמוץ, חריף, מתוק. לא של האגרול, אין צ'ילי חריף, צ'ילי מתוק. צ'ילי חריף, אז צ'ילי מתוק, צ'ילי חריף. איזה אלה הנוסח של האגרולים? צ'ילי חריף אין? היי, היי, תודה. deeper inside a bit. Their plate is getting smaller. Yep. You didn't get some tissue out here. Good work. They did without asking. They didn't have to ask. Ini, get the other one. So we have space. Ini.
כמו רייס. Already. We're finished. Are you full already? Hmm? Are you full? You want to eat more? We will see. Thank you.